בסדר? אני אביא חלב לשפוך עליך? בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. רוני, שימי את זה בפח. רוני! כאילו בחורה גרה בבית של ולוגרים ולא אוהבת להצטלם. אתם אוהבים לעשות לק? אם אנחנו אוהבים לעשות לק, אתה שמת לב שידיים היום מתינה עם אלעל? מי שיצא. אה, באמת? מה הם עפים על עצמם? הם טסים ללונדון, רוני וגל. כן, באמת? הם רוצים לטוס ללונדון. מה, לפרימיירה של משימה בלתי אפשרית? אה, לא, זה לאקסה. לאה, שמה שלה. ככה צריך לשים לי ולספר אותי, שזה יעשה בדיוק. איך רואים שהלכת עם רוני לקניות למה התפרות פה לא נורמלית? זה בזבוז. ארבע פרוסות. זה חבר שלך כפרה עליך, מה זה אני? ארבע פרוסות, מחלב פרוסים. ארבע פרוסות שדר 40 שקל, אחרי 10 שקל, פאקינג פרוסה. זה ממש לא בצ'דר. גל, זה ממש לא בצ'דר. איזה בדיחות אבא. למה הוא קנה? כי הוא רואה משהו, אז הוא צריך לקנות. זה מה זה רוני, למה אנחנו רוצים את התבלינים האלה שיש לנו פה? כך הרבה תבלינים בבית הזה. תראי כמה תבלינים יש לנו פה. ארגז תבלינים. למה אנחנו צריכים עוד תבלינים רוני לבית הזה? מה חסר? טוב, גל, מה אתה מבשל לנו? אנחנו בדילמה אם יש לנו מספיק זמן בשביל לבשל סלמון. כדאי? או לא כדאי לעשות את זה? גל, כמה זמן לוקח לעשות את האופרציה הזאת? מה הבעיה? תעשה מונטאז' ואז תוך שנייה זה יהיה מוכן, לא? לא, או שנתקשר לכולם ונשאל אותם. וואי, בוא נעשה סקר. יצאנו לשאול. לא יצאנו, נשארנו פה והתקשרנו לאנשים. קטריץ! אנחנו עושים סקר, אחי, מה כדאי לנו להכין? סנדוויצ'ים או לבשל סלמון? סנדוויצ'ים. סגור. סגור, טוב, תודה. זולולה! מה? תעני לנו דחוף, להכין סנדוויצ'ים או לבשל סלמון בתנור? סלמון בתנור. יאללה, אנחנו ממשיכים את הסקר, נדבר. ביי. לסיקה! להכין סנדוויצ'ים או לשים סלמון בתנור? סלמון בתנור טעים או סנדוויצ'ים כאלה שמכינים בדקה? יאללה, אנחנו עושים סקר זריז. סנדוויצ'ים או סלמון? אני בוא בשירותים לסוגתרים יותר. אני מכין את הסלמון, מה זה משנה? מעולה, תודה. ביי, ביי. גל, אתה בטוח אחי סלמון? It's my birthday, I can't hide if I want you, get a night, I don't want you, but I lie if I have to. מתי, אני רוצה שתדע שהסלמון היה ממש טעים. היה מאוד טעים הסלמון, גם מניוקי. תודה רבה לגל ורוני. תודה רבה לגל ורוני, שבין ריב לריב מוצאים זמן לבשל לנו אוכל. מלוז, מלוז. אתה צריך לקנות בגדים. לך ביום רביעי יש את המילואים, נכון? נכון, רביעי חמישי. משרת את מדינת ישראל. מדינת ישראל. אני לא יודע איך אני, איך נוכל להתגבר על זה ולהיפרד ממך מתן. אבל חשבתי, למה שלא נעשה לך חנה קדם צבאית כזאת? ונביא גס פלפל, ונעשה איזה חדר אבח כזה. רכב אבח. רכב אבח. אוי ובוי. זה פלפל את האווירה. מה את אומרת, את משתפת איתנו? תלוי, חבר'ה, אני לא יודעת. מה זה תלוי? אני פעם אחת ריססתי גס פלפל, ערכתי את זה ורציתי למות. אם את נשארת אחרונה, וקבלת שאלות מטורף. לקחתי מהמשימה רומא את הפלפל הכי חריף בעולם. יש לי בבית... איזה צבע הוא היה? אדום. באמת? לא, לא, אתה מסתלבט, די! לא, אני לא מסתלבט. זה דרגה 17 נראה לי, מתוך 19. לא זוכרת? אז איך זה הכי חריף בעולם? אתה יכול להתאפס לקטנות מתן? סליחה. אוקיי, אז יש לי זה בבית. יש לך את זה בבית? יש לי זה בבית. מה דה פאק, בוא נשתמש בזה. שתבינו את הרמה, שמתי שליש כפית בתוך שקשוקה, אף אחד לא אכל בשקשוקה. יו, איזה מוגזר. אל תגידי דברים כאלה, שר, שר, תראה את העיניים שלו נבדר. בוא נעשה צ'ייסר של זה, בוא נהרוג מישהו. מה אתה אומר מתן? פחות התחברתי, אחי, זה לא הטעם שלי. למה אחי, זה 50 שקל. וואלה, זה מדהים, אחי, מה זה החולצות האלה? תביא 6. תן לו ככה להתעסקית כדי להרגיש שיש את הקניות. תן לו כאן את הכלום. לא היה. נלך עכשיו לברשקה. לא. מה אתה שם על החולצות? אני לא יכול, מזהים אותי פה מלא בקניון, מבקשים עלי סלפי, ואני חייב... תשמע, זה לוחץ לי את המוח, נשארה לי עונה אחת. מקס ברנר? אין שווארמה בלאפה במקס ברנר, איזה שקרנית. זה המקום הזה שאתה נכנס, אתה יוצא 10 קילו יותר. שגורם לך להשמין ולהזיע, להיות בן אדם רע יותר? כן. בן אדם לא יוצלח? זה. היא מדברת איתנו על דיאטה כל הזמן. יש שם אוכל, חבר'ה. יש שם אוכל? כן, מלא. יש שם אוכל בשר וכזה? יש שם בשר. עבדתי שם. איזה שקרנית. אבל עכשיו מגזימה, אני הייתי זכיינית פעם של מקס ברנר. זה הנפיס של הזהב. אבל אין שווארמה בלאפה במקס ברנר. אני לא יודע מה לעשות, אני נקרע בין שני הצדדים. אני יכולה להתחמם? בבקשה. היא ניסתה להעביר מסר ולא הצלחנו להעביר. זה בקטע ספורטיבי שזה רק מנהד אותך. תעשו לי תמונה וזהו. אני פשוט... מה, אתם עושים פה בלוג או משהו? אני עושה בלוג. יש לך גומה בצד השני? אני אגיד לך מה. נו. בגוף שלי לא הבינו ניווטים. אני לא מאמינה, יש לך שתי גומות, אחותי. זה מושלם. יש לך גם צד שני? את צופה בי ליל ואת לא צופה בי? צפיתי בעבר, כשהייתה לך חברה. כשהייתה לי חברה צפית בי? מה, יש שנה טובה. למה זה נהיה כזה טוב? למה זה גם מצטלם כזה טוב? למה זה מצטלם כזה טוב, אחי? מה את רוצה לשאול? תהיה מהר, תני מהר. יש משהו בחינם, יואלה. אפשר לקחת כאן מים. ומה אמרת, אתה מבסוט על החולצות, אחי? הוא קנה את זה עכשיו הוא שם את זה. וואי, אתה לא מבין, בא לי כבר להחליף לשנייה. טוב, אז ככה חברים, עדכון קצר מהשטח, חזרנו מהקניות, היה כיף, ליל בסוף לא רצתה להשתתף אחד איתנו באתגר, אבל גל מסתבר, עושה עכשיו סטרימינג לייב, והחלטנו לשתף אותו יחד איתנו. ולא לשאול אותו, ככה הוא לא יכול לסרב. ולא לשאול אותו. גל, אתה משתתף אחד איתנו באתגר. איזה אתגר? מי שרוצה לשאול מהחלם מפסיד. רגע, זה מדמיע. רגע, אני צמצמתי. איפה אתה מדמיע?
אתה מסתכל, איזה שפצת על המצלמה. פאק אחי. רגע, מי נשמע ראשון? מי יצא ראשון? יואו, זה נורא. אוי, אני צריך מה זה הופתעתי? אני עדיין מופתע. מעולה. אתה מביא חלב לשפוך עליך? זה בועל. מה אתה על משהו אחד חשוב? חבר'ה, לא להטריד בחורות, זה לא שווה את זה. אתה צוחק. אתה יצאת ראשון, אתה הפסדת. אמרת לכם מה עושה מי שמפסיד? מי שמפסיד יופתע בעתיד גם עם גז מתניע. מה אתה, מסתלבט? גל יושב בסטרים אחי, הכל סבבה, נהנה לו. גל, אתה משתתף איך איתנו באתגר. ברחתי. תראה את הגומות, תראה את הגומות בגב. או, זאת חולצה, סוף סוף, אתה נהיה כמו בן אדם אמיתי. תראה לי את זאת. החולצה בידי, אפשר לשרוף אותה. מה? בוא לשרוף את החולצה שלך. למה לשרוף את החולצה שלך? באמת החולצות חדשות, חלס מספיק, אני לא יכול לראות אותה יותר. באמת כדי כך שונאים אותה? אתה חייב לשים את הדברים הישנים מאחוריך. לא להסתכל על העבר, עיניים על המטרה, רק לעתיד, דף למעלה. אל תדפוק לי עכשיו מוטיבציה. כי אתה פירומן, סבבה? יאללה, ואני החלטנו ששורפים, אחי, חלס, שורפים. לא שורפים. שורפים? לא, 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 שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלות ענק ליובל בן ברוך. יובל, תודה רבה שאתה צופה. אם גם אתם רוצים לקבל שאלות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחריי גם באינסטגרם. ואנחנו ניפגש בפרק הבא חברים, לאהבתכם.